אתמול הייתי בבית חולים תל השומר, היה שם קבוצה של 1,100 אנשים שעשו סיום למסכת מגילה. למדו את כל מסכת מגילה לרפואת חיילים שנפצעו ועדיין נמצאים שם. הגמרא אומרת שתורה מרפאת. יש כוח לכל בשורו מרפא. והיה שם הרב צבי קוסטינר, שהבן שלו פצוע קשה כבר כמה חודשים. וביקש מהאנשים שמי שיכול, שקבל על עצמו לסיעת סיום מסכת למען החיילים, דעו לכם, הרבה מאיתנו רוצים לעזור, לא יודעים איך לעזור. תביא לחם, תעשה סיום מסכת למען החיילים הפצועים. הסתובבתי שם במחלקות, ראיתי חיילים פצועים, חלק, ברוך השם, אתה רואה, קמנו ונתעודד. חלק צריכים עדיין את סיום המסכת שלכם, את התפילות שלכם. אז תזכירו אותם בכל תפילה, אבל אל תשכחו. סיום מסכת למענם. חזקו ואימצו.